בוקר טוב, פרשת חיי שרה. מה שלומכם? הכל בסדר? הכל מוקלט, חבר'ה, תגידו בסדר. תגידו, התגעגענו לשיעור, חיכינו לשיעור, תגידו משהו. כן, שמחים להשתתף בשיעור שלך. אלו מילים. הייתה עכשיו מסיבה גדולה, 5,000 איש בקבר בשכם. חיי שרה, אגב שרה. אז הוא קנה את המתחם אז הזה אנחנו כקבר. בדיוק לדבר על העניין הזה. אני הגדרתי את הנושא בזר ים תיכוני. אני ברשותכם רוצה לקרוא את כל הפסוקים במקרא, והם רבים, 20 פסוקים שמתארים דבר אחד, משא ומתן ים תיכוני ידוע עם נציגי הכנענים או מי שישב שם בני חת לקניית מערת המכפלה. זה כמו ישמעאל ואברהם היום. כן, וזה מרתק. למה, כמובן, השאלה שאני אדרש אליה לקראת סוף השיעור, זה לענות על השאלה, למה התורה אומרת לנו דיני תפילין בפסוק אחד, ושותפות בין עיניך, וסדרה של 20 פסוקים שלמים, שמתארים לי מה קרה שם, מה התרחש שם, למה זה כל כך חשוב? אז זה נצטרך לדון בסוף השיעור. עכשיו אנחנו רק נקרא, נתענג על הפסוקים, ונבין אותם כפשוטם. בלי מדרשים, בלי שום דבר, רק לנסות להבין מה הפסוקים אומרים. והיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה. כן? כמה זה ציני שהפרשה שבה שרה מתה היא נקראת חיי שרה. אבל זה לא הדיון, זה גם מעניין. ותמות שרה בקריית ארבע, היא חברון, ארץ כנען. כמה כתובות יש למקום מותה של שרה? קריית ארבע, חברון, ארץ כנען. שני כתובות. קריית ארבע היא חברון, שהיא נמצאת בארץ כנען. למה זה חשוב לדעת שקריית ארבע היא חברון? לא היה מיקוד אז. כדי לענות על השאלה הזו, צריך ללכת לאחור ולראות באיזה הקשר קריית ארבע או חברון מוזכרים. אז מה שמוזכר לפני כן, וגם לאחר מכן, מי טייל בקריית ארבע ומי טייל בחברון? יותר מאוחר. רגע, דוד היה בחברון, לא? לא, אני מדבר על התקופה. המרגלים הגיעו לשם. המרגלים. הם ראו שם נפילים. אז כלב בן יפונה, כן, הלך להשתטח על קברי אבות, אבל שמה התורה קוראת למקום מה? חברון. ופה קריית ארבע, זה נקרא התרמה. כלומר, אותו מקום שיותר מאוחר אתה תחשף אליו בשם X, פה הוא נקרא בשם Y. בארץ כנען, למה זה חשוב? למה צריך להדגיש שהיא מתה בארץ כנען, ואז זה משנה לי אם היא מתה בחרן או... יש חברון באמריקה. אני חושבת שזה גם התרמה לבעלות שיהיה אחר כך בקנייה של הקבר, שזה בארץ כנען. פה אתה עושה אותי גם לגוי גדול. פה אני אהיה גוי גדול, זה יהיה העם שלי. ופה אני אחיה, זאת הארץ שלי. פה אני אמות. נכון. כלומר, זו אותה ארץ שרק פרשה אחת קודמת, שתי פרשיות קודמות, מוזכרת בהבטחתו של הקדוש ברוך הוא לאברהם. לך ולזרעך אתן את הארץ הזאת. אז לכאורה, הארץ ניתנה לאברהם? עוד לא. ניתנה לזרעו? ודאי שלא. עדיין אין לו זרע. בכל אופן, משרה עדיין הוא לא. אז איך בדיוק ההבטחה האלוקית הזו מתגשמת? לך ולזרעך אתן את הארץ הזו. אז אנחנו יכולים לחשוב ולומר, רגע, אולי זה מתחיל מכאן. אם אדם מת בארץ מסוימת, אז יש לו זכות מינימלית להיקבר בארץ הזאת, לפחות, לכאורה. כלומר, החשות הזו כולה בארץ כנען, אותה ארץ שלפחות בתיאוריה שייכת לאברהם, מובטחה לאברהם ולזרעו. ושם מתה שרה, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. מאיפה הוא הגיע אברהם? כנראה שלא ישב שם. כנראה שלא היה שם, בכלל לא היה. הוא היה אחרי העקדה. אז אם אנחנו דורשים סמוכים, כלומר אומרים שזה קשור לפרשה קודמת, אז הוא היה היכן? בהר המוריה. אבל
אפשר לומר זאת. להר המוריה הוא הלך. הוא הגיע להר המוריה. כן, אבל הוא כאילו שב משם, כתוב, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. אבל אחרי העקדה, לאן הוא הלך? כתוב שהוא חזר לשכם. לא, זה יעקב. יכול להיות שהוא היה בחרן בכלל? לא, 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 הם בארץ כנען. אני נוטה לפרש זאת יותר מכך שאברהם בעצם לא נמצא בבית, בדרך כלל לא נמצא בבית. כי מה הוא עושה? הלוך ונסוע נגבה, דיברנו על כך בשבוע שבוע. הוא לא טיפוס יושב אוהלים, הוא לא יושב ומחכה. הוא עושה נפשות, הוא מטייל, הוא מסתובב. הוא מודד את הארץ, הוא רואה אותה, רואה אנשים, מגייר אותם. מונותאיזם, אלוקות. אז הוא שמע, בא לספוד לאברהם, לספוד לשרה ולבכותה. גבי, התנחתה קצרה בקשר למות שרה. כן. כמה חבר'ה כבר שמעו. רגע, בבקשה, אדוני. וואי. בוא, בבקשה, בוא. כן, בשמחה, הנה, כאן יש מקום, תתני לו את הכיסא ההוא שם, תובילות. אין לך קל שם. בואי נזוז קצת. אולי... לא, שם יותר נוח לו, כי... בוא, יעקב, איפה... אולי הוא יישב פה? בוא, תביא אותו. בוא, יעקב, בוא, לא, אני חושב ששם יהיה לו יותר נוח, יכול לשאול את הרגליים. כן, בינתיים תאמר את דבריך. אוקיי. בקשר למות שרה. ליד השולחן? חכה שנייה. שנייה. יש לך מקום. לאט. אוקיי, ברוך הבא. אתה יכול גם להצטרף אם אתה רוצה. כן, הוא אתה רוצה לשבת גם? אגב, מאוד צרה. בגיל 6, לפני בית הספר, אבא שלח אותי לחיידר ללמוד עם הרבי. כמה חבר'ה שמעו כבר את הסיפור הזה, בקשר למות צרה. ובדיוק למדנו שבפרק הקודם יש עקדת יצחק, אברהם חוזר הביתה עם יצחק, באוהל, היא יושבת בפנים, שרה, והוא מספר לה שעקדתי את יצחק כמעט. אז, אבל למה בפרק, אתה רק הופך דף, כבר מופיע חיי שרה, מיד היא מתה. אז שאלנו את הרבי, איך פה יישמע עקדת יצחק ופה כבר מתה? אז הוא אמר לנו סיפור חז"ל. ביידיש מספרים ככה, שאברהם חזר הביתה, היא הייתה באוהל, והוא ויצחק היו בחוץ, והוא נכנס לאוהל ואומר לאברהם, עקדתי את יצחק כמעט. איך בפגישות יצחק שיר, שיר זה כמעט. עד שהוא אמר שיר, היא מתה. אז תראו את מה שאמרת בדברי רש"י, תהפכו את הדף, עמוד 2, דברי רש"י לספוד לשרה ולבכותה, אומר רש"י, ונשמחה מיתת שרה לעקדת יצחק, לפי שעל ידי בשורת העקדה שנזדמן בנה לשחיטה וכמעט שלא נשחט, פרחה נשמתה ממנה ומתה. אתה רואה מאיפה זה? כן, זה סיפור חז"ל. כן, מהצד השני. ואגב, באשר לשאלה מהיכן הוא בא, אז צדקת מי ששאל לאן הוא חזר מהעקדה, הוא חזר לבאר שבע, נכון? אחרי העקדה. עכשיו הוא בא מבאר שבע לקריית ארבע, היא חברון. מדוע קוראים קריית ארבע? על שם 4 ענקים שהיו שם, תורה אומרת שמם אחימן, ששי ותלמי. ודבר אחר, על שם 4 זוגות שנקברו שם, איש ואשתו, אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה. אבל אנחנו רוצים להמשיך בפשט הפסוקים. ויקום אברהם מעל פני מתו, וידבר אל בני חת לאמור. הפירוש ויקום אברהם מעל פני מתו. עומדים על השבעה אולי הוא ישב 7. אפשר לומר שהוא ישב 7. והוא קם מעל פני מתו. אז איך הוא בכלל התחיל לשבת 7? אם עדיין הוא לא הסדיר את ענייניה קבורה. יכול להיות שהיא מתה במקום אחד והוא הביא אותה לקבורה במקום אחר, נניח היא מתה באוהל. לא, כתוב שהוא בא לספוד לשרה ולבכותה בקריית ארבע, והוא בא לשם. ויקום אברהם מעל פני מתו, וידבר אל בני חת לאמור. כאן יכולים להיות הרבה מאוד הסברים. ייתכן מאוד שבני חת באו לנחם אותו, אז הוא אומר חכו רגע, עוזב את גבייתה של שרה, ואומר להם חבר'ה בואו רגע הצידה, אני רוצה לדבר איתכם. יש אפשרות כזו, ויש אפשרות שנייה
שהוא נתן את הכבוד למת, ניסה ככל שהוא יכול למצוא פתרון לקבורה על ידי עבדיו ועל ידי שליחיו, הוא ראה שזה לא הולך, אין ברירה, הוא חייב לקום בעצמו לגייס את המקום של הקבר, נקרא ויקום אברהם מעל פני מתו וידבר אל בני חת לאמור. למה מעל פני מתו? מה זה מתו? מת שלו. מה זה המת שלו? הוא לא מת שלנו? הוא לא מת של האבא, של הילדים? אבל אשתו. אבל אשתו. אבל הוא היה לבדו, הילדים לא היו. ובעולם הקדוש יש האישה פה למה אין ילדים? יש ישמעאל, יש יצחק, יש נכדים. כן, אבל הם לא היו. כן, אבל זה לא משנה אם היו או לא היו, אבל היא... או ויקום מעל פני המת. מה זה מתו? המת כאילו מת שלו. חז"ל אומרים דבר יפה. אין אישה מתה אלא לבעלה, ואין בעל מת אלא לאשתו. הם מרגישים את התחושה הקשה הזאת. כל האחרים כואב, הכל, אבל זה לא אותו דבר. וזה ויקום אברהם מעל פני מתו, וידבר אל בני חת לאמור. מה זה המילים וידבר אל בני חת לאמור? משא ומתן. בדיוק. לא, המילים. מה זה וידבר אל בני חת? מה זה לאמור? כך אני רוצה להגיד לכם דברים חשובים, יש לי לכם... חשובים? לאמור זה דברים חשובים? לאמור, תשמעו מה שיש לי טוב טוב להגיד לכם. למה? איפה זה כתוב טוב טוב? וידבר אל בני חת. מה זה לאמור? מלשון אמירה. נכון? למד לאמור. כדי לאמור. כשמצטטים, אז זה לאמור. אחרת וידבר אל בני חת תיתנו לי... אז מה פירוש? אז מה? וידבר השם אל משה לאמור. מה זה? מופיע אין ספור פעמים. ויאמר השם ודבר של משה לאמור. מה הכוונה לאמור? מה זה המילה הזו? זה אומר, מה שבא אחרי זה זה אמירה ציטוט. וציווי? לא. שמה? זה ציטוט של משהו. לא חייב לציטוט. לא ידבר השם משה לאמור. ברור. מה זה לאמור? לאמור זה לומר. תשתמשו במקום המילה לאמור, תכתבו לומר. וידבר השם אל משה לומר. לומר למי? לבני ישראל. אני מדבר איתך דברים מסוימים כדי שאתה תאמר אותם לבני ישראל. כי אתה השליח שלי. כל מקום זו אותה משמעות. למרות שאנחנו קוראים את הפסוק הזה כל כך הרבה פעמים אבל לא מתייחסים לפשט שלו. וידבר השם משה לאמור, אני מדבר איתך דברים מסוימים כדי שאתה תאמר אותם. אז פה הוא מדבר על בני חת כדי שיאמרו למי? וידבר אל בני חת לאמור. שהם יאמרו למישהו. פה היה נציג שלה. אני כתבתי מאמר בעיתון שבתון שנמצאים בו עיקרי הדברים של מה שאני הולך להגיד לכם בשיעור הזה, והתזה המרכזית במאמר הזה אומרת שאברהם אבינו השתמש בכל הטריקים המשפטיים שאנחנו מכירים היום, ונתתי גם את השמות, אני עוד מעט אתן לכם אותם, שם, כדי להשיג את מטרתו. אולי ההפך, אולי אנחנו משתמשים עכשיו בכל הטריקים שהוא המציא. בדיוק, אנחנו משתמשים בעצם, לכן קראתי לזה הבזאר הים תיכוני. מה שהחבר'ה האלה ידעו, אנחנו עדיין לא התחלנו. הוא המציא את תורת המשא ומתן. אנחנו עכשיו... לא רק משא ומתן, זה משא ומתן קשוח, קשה מאוד, כדי מה לעשות? כדי להשיג, כדי לקנות חלקת קבר. להתחיל. אבל כדי שיהיה לו זכות לשלם, הוא נלחם על הזכות לשלם. אז מה זה וידבר אל בני חת לאמור? כלומר, הוא לא דיבר איתם ישירות. אלה שבאו לנחם אותו, שמם בני חת, לא יודעים מי הם, והוא אומר להם, תאמרו לאינסטנציה המתאימה, לגוף המתאים, לקהילה, אני לא יודע בדיוק למי הוא הפנה אותם, את הדברים הבאים. בסדר? בעצם הוא מינה אותם להיות מה? שליחים. ובמונחים המשפטיים יש מוסד שנקרא מוסד השליחות. בפוליטיקה, מוסד השליחות הוא אחד המוסדות החשובים ביותר, כי יש דברים שלא ניתן לעשותם on the record, חייבים לעשות אותם. יעני מולכו. בדיוק, הם היו המולכו שלו. מולכו. אבל מין מולכו הוא איש נאמן לביבי. פה מדובר על אנשים, אני לא יודע מי הם בדיוק, שהוא נותן להם, מבקש מהם בקשה להעביר אותה לשלטונות, למקומות המתאימים. מה בקשתו? פסוק ד' גר ותושב אנוכי עמכם. תנו לי אחוזת קבר עמכם, ואקברה מתי מלפניי.
כמה חלקים יש בפסוק הזה? שונים זה מזה. אחד. 3 חלקים. כמו כל דבר בצה"ל שמתחלק ל3 חלקים, חוץ מהעוף, שאותו מחלקים ל6 חלקים, אבל כל דבר מחלקים ל3. חלק א', גר ותושב אנוכי עמכם. חלק ב', תנו לי אחוזת קבר עמכם. חלק שלישי, וקברה מתי מלפניי. בלשון בת ימינו, כיצד הייתם מתנסחים בתמציתיות במקום 3 המשפטים הללו? תמכרו לי אחוזת קבר ואני רוצה... אני תושב הארץ, תמכור לי חלקת קבר. איפה כתוב תמכרו? ואיפה כתוב מחירה? תנו לי. אין מחירה, תנו לי אחוזת קבר עמכם. בואו נתחיל בחלק הראשון. מה זה, איזה מטרה משרת החלק הראשון של הפסוק את אברהם? גר ותושב אנוכי עמכם. מה זה? הוא לא תושב המקום או לא? או אני באתי, אני גר, אני לא משלכם, אבל אני מתיישב פה, אני גר פה, אבל אני לא משלכם. אני גר, אני כאילו... זכויות. יש לי אולי זכויות של גר, או יותר נכון, אני תושב כאן, למרות שבאתי ממקום אחר. למרות שאין לי אחוזה פה, אין לי נחלה פה, אין לי אדומה כאן, אני גר, אני בן אדם שבא... זה טיעון שאמור לעזור לו או אמור להזיק לו? הוא אמור הרי לשכנע אותם לתת לו אחוזת קבר, נכון? אז הטיעון הזה, קודם כל איך נגדיר אותו? מה הוא אומר? אני נחמד, אני יפה, מה זה? לא, איך תגדירו את הטיעון הזה? תקרבו אותי. איזה סוג של טיעון הוא זה? זה טיעון לוגי? זה טיעון אמוני? איזה סוג של טיעון הוא זה? הוא אומר להם, אני גר ותושב עמכם. אני חושבת שזה לוגי. זה לוגיקה? כי הוא משתמש פה בנושא של גר ותושב, אתן לכם דוגמה, מישהו מדרום תל אביב אומר, אני דורש להכניס את ילדיי לבית הספר היסודי, העברי בתל אביב, כי אני כבר אזרח כאן 15 שנה. מה זה הטיעון הזה? בתקיפות אולי? לא, הוא אמר את זה בעדינות אפילו, מה זה משנה? טיעון חוקי. חוקי, מאיזה תחום זה לקום? מה זה חוק? חוק אזרחי. מה זה? איך קוראים את כל התחום הזה? מוניציפלי, אני יודע. לא, כל התחום הזה, בגדול. זכויות תושב. מה זה? זה משפט, חבר'ה, זה טיעון משפטי. זה זה זכויות טיעון, תושב. זכויות זה by product של... קודם כל, הטיעון כאן הוא טיעון משפטי. הוא לקוח לא מההיגיון, לא מהשכל, לא מלעשות לי טובה, אלא ממערכת המשפט. יש לו פרוצדורה מסוימת. זה משפט. פרוצדורה, חוק, זכויות, כל מה שאמרתם, מילה אחת להכל, טיעון משפטי. זכאות. זכאות זה ביטוי של הרעיון המשפטי. הגג, הכותרת, משפט. כלומר, רגע, זה לא מעלה בעיניכם איזה תמיהה כלשהי? שהוא משתמש בטיעון משפטי כדי שמה שיתנו לו אחוזת קבר? זה יכול לעורר התנגדות. כאילו, מגיע לי. הוא מביא טיעון שעורר התנגדות? אולי אברהם זה מאוד חשוב ניסה על שזה יהיה ההבטחה חוקי. שנתן... רגע, בבקשה. אולי אברהם ניסה על ההבטחה שנתן לו על אדוני. זה מעניין את בני חטא כי הוא... לא משנה, אבל קליפת אותו השום. בעת משא ומתן יש לי על מה להישען. יש לי גב על מה להישען. בדיוק ההפך. למה? הוא בכלל לא מזכיר איפה נאמר פה בכלל ההבטחה של האל, איפה מוזכרת פה. לא, הוא אמר להם, אולי חבר'ה, הוא. אתם יודעים שהארץ הזו היא שלי, כן, בינינו. אבל תנו לי רק... מה פתאום? הוא לא אומר כזה דבר. בדיוק ההפך. כן. הוא אומר להם, רבותיי, יש לי כאן מעמד, כמו שאמרתם, חוקי כלשהו, בין אם אני בתור גר, בין אם אני בתור תושב, ואני מתוקף המעמד המשפטי הזה, אני מבקש מכם תכף את הבקשות הבאות. למה זה אמור לעורר אצלנו תימהון? כן, רבקה? רגע, גר זה נתין, לא? פה זה גר זה לא... גר זה לא במובן הרגיל שלנו של להתגייר, אלא כמו שאת אמרת, שאני מתגורר. אף על פי שאני באתי ממקום אחר. ממקום אחר, כן? הנה, תסתכלו, רש"י, פסוק ד', תפות הדף. גר ותושב אנוכי עמכם, גר מארץ אחרת, ונתיישבתי עמכם. מספיק. כלומר, זה טיעון שאנחנו קוראים לו טיעון משפטי. מדוע הדבר הזה מטמיע, והדבר הזה מאוד מאוד קשור למה? למצבנו כאן במדינת ישראל. לבעיה מספר אחד הפוליטית במדינת ישראל היום, מה היא? מהגרים.
לא, בעיית יהודה ושומרון. זו הבעיה שחוצה היום את החברה הישראלית, ומחלקת אותנו, ומנתבת אותנו, ואנחנו כמעט נלחמים חס ושלום אחד בשני. גם בעיה, יש עוד הרבה בעיות. אמרתי, בעיה מספר אחת. מאז מלחמת ששת הימים שסביבה אנחנו מסתובבים, זו הבעיה הזו. כל המפלגות בעצם, המצע שלהם, צריכות להגיד, בעד ארץ ישראל שלמה, זה בעצם. מה אומר לנו כאן? מה אומרת לנו כאן התורה? דבר מדהים, שעל אף שאברהם אבינו הוא הבעלים האלוקיים של הארץ הזאת. הרי רק שבוע שעבר הוא קיבל הבטחה מהאל, לך אתן את הארץ, לך ולזרעך אתן את הארץ הזאת. מה הוא צריך לבוא ולהגיד? אבל זאת הארץ שלי, אני לוקח. כמו שפאפה סטון, זוכרים את פאפה סטון? אבא אבן. אבא אבן. באום, פאפה סטון, אבא אבן. אבא אבן, פאפה. והוא מרים, לוקח לכם קצת, עד שאתם מניעים בבוקר, לוקח לכם קצת זמן, והוא מרים את התנ"ך ואומר, זה הקושן שלנו. נכון? גם הוא וגם ביבי עשה את זה עוד כמה. זאת אומרת, פה אין עדיין קושן, אין עדיין ספר תורה. ספר תורה עדיין לא מקובלת על כל העולם. עדיין אנחנו, הוא כותב את ספר התורה, אברהם אבינו. אבל לפחות הוא יכול לומר מה? חבר'ה, הארץ הזו שיש לי הבטחה מהאל, מה אומרים לו? מי זה? מי זה? מה זה? תגידו, שייתן לך, נו, שייתן לך, אני יודע מה, משהו כזה. זה אלילים. אבל הוא, לכל הפחות, היה צריך לבוא ולומר, אם האל הבטיח לי את הארץ הזאת, אז מה, הוא לא דואג לי לחלקת קבר, לאשתי היקרה? מילא, עדיין הוא לא נתן לי את תל אביב, את חיפה, ואת ירושלים, אבל משהו, חתיכה קטנה. הוא היה יכול לכאורה לבוא בטרוניה כלפי האל, חס ושלום, כן? פרשה קודמת אומר לך לזרעך אתן את הארץ הזאת, ופה אני עומד, כשמתי מונח לפניי, ואני לא יכול לקבור אותה. אבל הם לא מכירים באלוהות. אמרנו זאת לפני דקה בדיוק. לכן הוא לא משתמש בטיעון הזה. באיזה טיעון הוא משתמש? שהוא גר והוא תושב, הוא יכול... טיעון משפטי נטו שלא קשור להיותו אברהם אבינו, לא בשל היותו אברהם, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, כמו שמה תקראו לו. זכויות יסוד. זכות, הוא טוען שהזכות הזו לקבור. ככל אדם, לזכות לקבור, לבוא לקבר. נכון. מה זה אומר? תשמעו חדשות. היום, מה היה בחדשות? שעומדים לפנות את הבניינים הגדולים האלה איפה? לא הבניינים הגדולים. אני מדבר. זה הם בנו שלא כחוק, אבל גם עומדים בעוד כמה חודשים בנתיב האבות, באיפה? בקריית ארבע, להוריד 16 בתים ועוד איזה מפעל שם, כיוון שאחד הבתים, הגגון שלו, נכנס לתוך השטח הקרוי שטח פלסטיני, ממש סנטימטרים. בבג"ץ לא הסכים, אמר, צריך להוריד את הכל. אני לא נכנס רגע לסוגיה המשפטית. אבל תסתכלו, לא השתנה שום דבר. לא השתנה כלום. אנחנו ממשיכים להתמודד בשאלת הבעלות על הקרקע שהיא נחלת אבותינו. ללא שום ספק. אף אחד לא אומר, אני מדבר כיהודים, אף אחד לא אומר שזה לא שלנו, או שאין לנו זכויות שם. אף אחד לא טוען את זה. הטענה היא רק, האם שווה להילחם, מה תעשה עם 2 מיליון פלסטינאים וכו', אבל אף אחד לא אומר שזה לא שלנו. אבל שימו לב שהכלי שבאמצעותו אנחנו מתמודדים היום, הוא הכלי המשפטי. וקדם לנו בעניין הזה, אברהם אבינו. והוא מתמודד איתם על אחוזת קבר במונחים משפטיים, גר ותושב, אנוכי עמכם. שנייה, שאלה. עוד מעט הוא פותח במשא ומתן, כמה לשלם, אבל למה הוא אומר לו ישר בהתחלה, תנו לי את האחוזה, כאילו לעורר איזו התחפרות. לא, זה בדיוק. הוא אומר לו, תנו לי. זה בדיוק העניין. הואיל ואני בעל זכויות של גר ותושב, אני לא אמור לקנות פה שום דבר, אני אמור לקבל. כי אני גר ותושב, מגיע לי מה? אחוזת קבר. זו זכות שלי כגר ותושב. המילה לא רק איתכם, אלא עמכם. מה ההבדל בין איתך לעמך? איתכם לעמכם. עם מי אני קשור יותר? עמכם או עם איתכם? עמכם זה יותר. עמכם זה יותר. מה ההוכחה? שעמכם זה קשר יותר חזק? שאני חי עמכם? ההוכחה עם בלעם בן באור. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תלך עם השליחים, אל תקלל. בשלב מסוים הוא אומר לו,
אם לקרוא לך, האנשים הללו באו, קום לך איתם. אל תלך עמהם, אל תהיה בעצה אחת איתם, רק פיזית תלך איתם. תתלווה אליהם. אבל הוא הלך עמם, אבל הוא הלך איתם ביחד. זאת אומרת, אז ההבחנה המקראית, לכאורה, של בין עם לבין עת, היא הבחנה משמעותית. ופה אומר להם אברהם אבינו טענה חוקית. חבר'ה, אני חי איתכם, אני חלק מכם, אני אחד מכם. אחד מכם לגמרי, לא, אני ממש בשר מבשרכם. גר ותושב אנוכי עמכם. מאז שעליתי מחרן, אני חי איתכם פה. נלחם את מלחמותיכם, סוחר איתכם, הכל אני עושה איתכם. אני חי עמכם. לכן מגיע לי, תנו לי אחוזת קבר עמכם. כלומר, אני אמשיך להיות חלק מכם. מה הוא מבקש? מה זה אחוזת קבר? אני יכול להגיד משהו? בבקשה. אני אומר את זה הרבה יותר פשוט. השטחים, אדמה... על איזה שטחים אתה מדבר? יהודה ושומרון? לא, אני מדבר על בזמן על הסיפור, כן. עוד לא היה כל הסיפור הזה. כן. השטחים היו דפוסים על ידי בני חטא או אחרים, לא משנה. הכל היה מחולק, היו בעלויות, הכל היה מסודר. גם בימים ההם, בייחוד בני חטא, הם היו מאוד מסודרים. עכשיו בא אברהם, בדואי הזה, עם כל הכבשים שלו, ותמיד היה הרי מלחמה בין הרועים והחקלאים, כן. הוא בא מסתובב בשטח, והוא תמיד, כמו שאני רואה היום, הם באים בשולי השטח, כאילו שהם לא עושים שום דבר. בכל אופן, אשתו מתה, אולי היה לו כוונות אחרות בכלל, לקבור אותה באיזשהו מקום, או אני לא יודע, להתיישב באיזשהו מקום. הוא נעצר שם, למרות שהיה לו תוכניות אחרות, זה ללכת אולי הלאה למקום אחר. הוא אומר פשוט, אמנם אני גר ותושב, הכל, אני פה באופן זמני, רק עכשיו באתי. לא, אני לא עכשיו. לא, ההפך. חלקת קבר זה קביעות. אני לא עכשיו באתי. לכן שאלתי מה הוא מבקש. הפשט שאתה מציע לא עולה מלשון הכתוב. אני גר ותושב, אולי תתנו לי לגמור. בבקשה. רק לא כל השיעור, כי משלמים לי בשביל זה. אני לא רוצה לקבל שכר בחינם. בבקשה. ימשיך אדוני. אני צריך לחלק את השכר איתך. העסק הוא פשוט מאוד, כמו שהיום במושב, בכפר חסידי, בכפר ביאליק, יש בית קברות, השטח שייך לאגודה. באים אנשים שלא באגודה אומרים, אנחנו רוצים גם כחלק, ואז יש ויכוח. במקרה של אברהם, כל מה שהוא ביקש זה, אשתו מתה, היא לא מתה בזמן, אשתו מתה, הוא רוצה לקבור אותה, ואז הוא מדבר צנוע. מה הוא מבקש? צנוע. אדמה. למה צריך שטח אדמה? צריך קבר. אתה טועה בגדול מההתחלה ועד הסוף. כל מה שאמרת זה לא מה שאתה אומר. חלקת קבר זה רק לא לשרה, זה לא רק לשרה, לעצמו ולהילדה. לא, אל תוסיף מה שלא כתוב, רבותיי, אנחנו נצמדים למילים, רבותיי. גר ותושב הרי, גר ותושב אנוכי עמכם, הרי אברהם אבינו לא השתמש בנימוקים שהם לרעתו, הוא משתמש בנימוקים שיעזרו לו. אז ברור שהוא משתמש פה בנימוק משפטי שאומר, חבר'ה, אני אחד מכם, אני גר ותושב. אמנם אני לא אזרח שווה זכויות כמוכם, לא נולדתי כאן, ואין לי נחלת אבות כמוכם, כי האדמה, אתה צודק מבחינה זו, היא שלכם, אבל עדיין צברתי איזה זכויות כלשהם. אבל שימו לב, הוא לא מבקש לקבור את שרה, הוא מבקש אחוזת קבר. זה לא קבר בודד. זה אחוזה פירושו של דבר, זה נחלה שלמה, זה שטח גדול שבתוכו נמצאת מערת הקבורה. ואתם צריכים להבין, נכון, אתם צריכים להבין איך העסק עבד אז. אתם יכולים לראות את זה מי שהולך לבית שערים. כן. אז מה אתם רואים שמה? מערת קבורה ענקית שמחולקת לפי משפחות, כן? למשפחותיהם מה שנקרא. כל החלקה, כל האדמה מסביב, תשייכת, אני לא יודע למי, לאיזה אדם כלשהו, משפחה כלשהי, וכל האזור הזה נקרא אחוזת קבר, זה כמו אחוזה שיש בה מקומות של קברים, קברו בכל מיני שיטות, אני לא נכנס הרגע לצד ההיסטורי, אבל הוא מבקש שתתנו לי, תנו לי אחוזת קבר. זאת אומרת, אני רוצה להיאחז פה, לא קבר של מטר על מטר, אני רוצה אחוזה, כדי שכמו שאת אומרת, בעתיד, אני רוצה להמשיך להתחבר למקום הזה. ואיך אדם מתחבר למקום?
קובר שם את מתיו. בית קברות הוא רוצה. בית קברות, הוא רוצה בית קברות, אבל עם כל מה שמסביב. ומה? וקברה מתי מלפניי. לאיזה חלק הוא פונה במשפט הזה? לצורך השכנוע. החלק הראשון היה טיעון משפטי, גר ותושב אנוכי עמכם. תנו לי אחוזת קבר עמכם, זה אפילו דרישה, הייתי אומר, חוקית, אני רוצה אחוזה שלמה, שבתוכה יש מערת קברים. והחלק השלישי, וקברה מתי מלפניי, רגש, מצוין. הוא פונה לצד הרגשי שלהם. חבר'ה, תראו, מתי נמצא לפניי. אתם לא יכולים. בעצם, שימו לב, עכשיו תנסו להיות מהצד השני, אלה ששומעים את שלושת המשפטים האלה. יש פה דיון דיפלומטי עדין ביותר, ואת זה אני רוצה להבהיר לכם. למעשה הוא היה יכול לבקש כל אחת מן הבקשות הללו לחוד. הן בלתי תלויות אחת בשנייה. לדוגמה, הוא יכול לומר להם, תראו, אני גר ותושב עמכם, תפתרו לי את הבעיה. נכון? מספיק. כל פתרון שתתנו לי מקובל עליי. פתרון שני, בקשה שנייה, אלטרנטיבית. לא פרשנות של הבקשה הראשונה, אלא כסטנדלון, כעומד לפני עצמה. תנו לי אחוזת קבר עמכם. זו דרישה מסוג אחר לחלוטין. וקברה מתי לפניי, עוד יותר, זה סוג שלישי של בקשה. כלומר, זה לא אותו דבר כמו אחוזת קבר. קברה מתי לפניי, כלומר, שאני אוכל לקבור, שאני יכול לפתור את הבעיה של הקבורה, תנו לי פתרון אפילו זמני, כדי שאני אוכל לראות אסור להלין את המת. יש פה עוד משהו, כאילו הוא מניח את עצמו ונותן לבני חת את הכבוד. זה מההתחלה הוא הולך בצורה של המבל, מה שנקרא. נכון, כלומר... הוא תוקע יתד. הוא רוצה לתקוע יתד. הוא רוצה לתקוע יתד לעתיד. הוא חושב על הכל, הוא לא חושב רק לקבור כרגע את המת וזהו. הוא יודע שכל מי שיבוא אחרי המת הזה, יקבר בשטח הזה. אבל השאלה, גלי, השאלה, איך הצד השני מבין את העניין? אם למשל אני הייתי אחד מציג בני חטא, הייתי אומר לו, תשמע, בסדר גמור, מה אתה רוצה? מה הבעיה שלך אז? וקברה מתים מלפניי? עזוב, זה בעיה שלנו, יש לך חברה קדישה של עמי כנען, ייקחו את שרה, יקברו אותה, ואני אגיד לך איפה, מה הבעיה? פתרנו לך את הבעיה, לכאורה. אבל הוא לא מבקש רק זאת. הוא מבקש זכויות, הוא מבקש אחוזת קבר, אבל אמרתי שהוא מצד שני נותן להם את ההרגשה, אוקיי, תתנו לי פתרון, תאחזו או בזה, או... כמובן שהוא רוצה הכל. אבל החוכמה בדיפלומטיה היא כשאתה מציע משהו, תן אפשרות לשני להאחז במשהו שכן יוכל לתת לך, שלא יגיד לך תשובה שלילית לחלוטין. שאלה למה הם הסכימו? הם לא הסכימו, מי אמר? כל אחד מהפסקאות האלה שאמרת, ממש לא הסכימו. היו מוכנים לתת לו בחינם? לא, את מדברת על סוף העניין, אבל בואו תראו. ויענו בני חת את אברהם לאמור לו. האם מוסד השליחות ממשיך להתקיים? לא, זה נעצר פה אולי במשא ומתן עם אברהם. מה זה ויענו בני חת את אברהם לאמור? איזה מילים מיותרות כאן? לא, זה... לאמור לא. מיותר לחלוטין, הרי כתוב ויענו בני חת את אברהם. הם השיבו לו. לא. ויענו בני חת את אברהם לאמור לו. כלומר, הם שלחו שליחים שיאמרו לו את הדברים הבאים. מה זה? זה off the record או on the record? זה משהו שרק אברהם צריך לשמוע, או שכולם צריכים לשמוע? בשער העיר. זה רק תחילת המשא ומתן. לאמור לא. אישית, לאברהם. בסדר? שליחות. הזזת את המצלמה? בסדר. עדיין אתה בסדר? יודע איך קוראים לזה? אנחנו החלטתי. כן. כך קראו לאבא שלי, שהוא היה מנהל הכפר. מה הם אומרים לו? מה השליחות אומרים לו? שמענו אדוני, נשיא אלוקים אתה בתוכנו. לאיזה מן הטענות הם מתייחסים במשפט הזה? מה זה נשיא אלוקים אתה בתוכנו? אתה נאמבר 1, אתה נשיא אתה לא סתם גר. אלוקים. חבר'ה, מזכירים שליח אלוהים. שאתה שמענו, זאת אומרת, אתה לא סתם, אתה אדוננו, אתה אדוני, נשיא אלוקים אתה בתוכנו. מה אתה בכלל זקוק לטיעונים משפטיים של גר ותושב? בשביל מה צריך את זה? אנחנו מכירים בך כמה? נשיא אלוהים. כנשיא אלוהים אתה בתוכנו. האם הוא לא מאמין עמנו או בזכות. בתוכנו?
בתוכנו, בטח, שאתה ממש בשר מבשר. ולכן, תפסיק עם הטענות המשפטיות האלה שאתה גר ותושב, עזוב, אתה הרבה יותר מגר ותושב, הרבה יותר מגר, אתה נשיא אלוקים ואתה בתוכנו. ולכן, במבחר קברנו, קבור את מתיך. דהיינו מה? בין הקברים שלנו אפילו. תבחר לך איזה מערת קבורה שאתה רוצה, ואנחנו ניתן לך. בחינם. אבל קברנו, לא קבריך. כשווה, איתנו. במבחר קברנו, קבור את מתיך. דהיינו, למה מתייחס המשפט הזה? לאיזה מהבקשות שלו? אחוזת קבר. לשנייה. תנו לי, הטענה הראשונה, שמענו וניסינו אותו בתוכנו, מתייחס לטענה הראשונה של גר ותושב. אתה לא גר ותושב, אתה נשיא. הטענה השנייה, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, מבחר קברנו, קבור את מתיך, מתייחס לתנו לי אחוזת קבר. דהיינו, מה הם אמרו לו בלשון דיפלומטית? לא. לא. נכון. אבל לא אומרים כזה דבר, חס ושלום. במשא ומתן לעולם אסור לך להגיד לא. מה פתאום? למה? כי מצלמים, כי יש תקשורת. רייטינג, עיתונאים, מה זאת אומרת? אנחנו נורא אוהבים אותך. אתה נשיא אלוקים. אתם מכירים את כל הדאווין הזה, כן? יש הרבה אנשים שמדברים ככה, מתרברבים, אתה נשיא אלוקים בתוכנו. כמה שירימו יותר... תיקח את הקבר הכי טוב שיש, ניתן לך. כמה שירימו יותר, אחרי זה מפילים את הקלונסאות בקבר של המוח. קראתי בספר משא ומתן אמריקאי, לענות, כן, אני לא אתן לך. לא לענות לו. כן. כן, אני לא אתן לך. נכון. העיקר, תתחיל במילה כן ואל תתחיל במילה לא. לא רק זה, איש ממנו את קברו לא יכלה ממך מקבור מתיך. זאת אומרת, מה זה את קברו? לא אחוזה, מה פתאום? את הקבר המיועד לי. השליח אומר, תשמע, אפילו הקבר שמתכננים לי במשפחה, במקום X, אפילו את זה אני מוכן לתת לך. כלומר, לא רק קבר לא מיועד, לא מקום שאיננו מיועד ואומרים, אוקיי, בוא נייעד אותו לשרה, אלא גם קבר מסוים שאומרים, זה מיועד לפלוני, אפילו את זה ניתן לך. רק מה לא ניתן לך? אחוזה. אחוזת קבר. לא יהיה לך טאבו ולא יהיה לך מנהל, שום דבר. לא יהיה לך שום רישום, שום מסמך, שום כלום. אתה, למה הם מתייחסים? לטענה השלישית. וקברה המתים לפניהם, בבקשה, תקבור. יוצא שהתשובה הדיפלומטית בבזאר הים תיכוני הזו מדויקת להפליא. לכל אחת מטענותיו או בקשותיו של אברהם, הוא קיבל תשובה. באשר לשאלה, נשיא, אני גר ותושב עמכם? מה פתאום? אתה הרבה יותר מכך, אתה נשיא אלוקים, אתה בתוכנו. באשר לשאלה, תנו לי אחוזת קבר? למה לך להסתבך באחוזת? מבחר קברנו! רק אחוזת קבר אתה רוצה? את הקברים הכי טובים ניתן לך, עם 4 כיווני אוויר. הטוב ביותר, the best, קומה שלישית ניתן לך. משקיף לקריית 4, הטוב ביותר ניתן לך. טוב, אנשי תקשורת ששומעים את הדבר הזה, מה הם אומרים? וואו. ומה באשר לטענה שלישית? המיידיות, אתה רוצה לקבור הצעה באופן מיידי? אפילו אני אתן לך את הקבר שלי. את הקבר של שני אני אתן לך, כך, עכשיו, מיד. וואו, תשובה נפלאה. מי ששומע מבחוץ, מה זה כיבדו, אהבו, חיבקו אותו חיבוק של חולק של מוות. חיבוק דוב. רק דבר אחד הם לא אמרו לו. לא תקבל אחוזה. אחוזת קבר לא תקבל, את זה הם לא אומרים. אבל כמו שאתה אמרת, את זה אסור להגיד. זה לא פוליטיקלי קורקט. לא אומרים דברים כאלה, זה לא יפה. זה הוא צריך להבין, אם הוא מבין. מה זה יכלה? לא יכלה ממך. מלשון להפסיק. לא יסרב. לא יסרב, כן. תראה את רש"י. לא יימנע. אבל אני חושב... זה מילה. רש"י אומר, לא יכלה, לא יימנע. הנה רש"י מאחורה, כמו לא תכלה רחמך. תסתכלי מאחורה. רש"י מסביר לך, אני לא מונע, אף אחד לא מונע ממך. כן. אברהם עד היום... עברית, כן. יש גם השמן לא יכלה. כן. השמן בחמייה. ייגמר. רגע, חבר'ה, מישהו מדבר, רגע, כן, וואה. אברהם היה עד היום בדואי שנם ממקום למקום. כן. הוא רצה התיישבות קבע. קבע. בני חטא אמרו לו. את זה לא ניתן לך. לא ניתן לך. ומה הוא רצה לנצל את ההזדמנות שמה?
אשתו מתה, אז כביכול תרחמו, כאילו חבר'ה, זה מחווה, איך מבקשים מאיתנו כל הזמן לעשות מחוות לפלסטינאיות? מחוות אנושיות כל הזמן, הם צריכים להגיע למקום עבודה, מסכנים אין להם בריאות, מסכנים אין להם אוכל, מחוות אנושיות, מחווה אנושית זה מה שהוא ביקש, מחווה אנושית. פה עושה הרושם, אני מקבל את הרושם, וכל הצבק הזה הוא בבאר שבע ופה... לא, עכשיו הוא בקריית ארבע, הוא לקח אוטובוס 72 נסע לקריית ארבע, כן. כן, אבל הנדודים שלו וכל... מתקבל הרושם שהיה לו מעמד רציני מאוד לאברהם. הוא היה בעל... נשיא אלוקים, הם לא שיקרו. כשהם אמרו שהם נשיא אלוקים בתוכן, זאת אומרת, הם מתייחסים אליו. אנחנו יודעים על המלחמות של אברהם, שהוא הלך והציל את לוט, הגיע דמשק, ניצח 4 מלכים, מה שנקרא. הוא היה עם צבא, היה רציני מאוד, לא איזה בדואי כזה מסכן קטן כזה, ממש רציני מאוד. נשיא אלוקים בתוכנו, אבל זה הדיסוננס, זה הפער העצום בין המרחק גדול מאוד בין הכבוד שאנחנו רוכשים לך לבין לתת לך אחיזה בקרקע. את זה לא תקבל מאיתנו. אגב, זה עד היום אצל הערבים. זה היחס אל הקרקע והיחס אל האדם, מבחינתם זה יותר חשוב מחיי אדם. ממש, האסלאם ממש החדיר את זה. מה זה האסלאם? מאברהם זה צומח, כן? ישמעאל. חברות לקרקע ולא לנתק ממנה. אבל גם הערבי יתחיל ככה. אוקיי. אחוי, אתה אח שלי, קח מה שאתה רוצה. כן, אבל תצא מהבית, סכין. אבל בתוך הבית, הכנסת אורחים אדירה. טוב, אברהם הבין או לא הבין את מה שהם אמרו לו? הבין. אז מה הוא צריך לעשות? עכשיו לדבר לעניין. לא, לחפש מצב, הוא רוצה... לקבוע את ה... באיזה סיטואציה אנחנו נמצאים? סיטואציה שבה כל התקשורת נמצאת, אברהם מתחנן ומבקש שיתנו לו קבר לקבור את מתו מלפניו, והוא בני חטא, מה זה לארג'ים? פותחים בפניו את כל האופציות, נכון? עכשיו אברהם מבין את הטריק, נכון? יש לו 2 אפשרויות בפניו. לבוא ולנפץ להם את הבועה הזו שהם יצרו, ולהגיד, חבר'ה, אתם הרי משקרים, אתם מרמים אותי. לדבר כמו צבא, מה שנקרא דוגרי. תפסיקו לבלבל את המוח. מה, בגלל שיש פה מצלמות, אז אתם עושים פה עכשיו הצגה? אתם לא רוצים לתת לי אחוזת קבר, נקודה. נכון? זו הנטייה הטבעית של כל אחד מאיתנו. אני בתור מרוקאי, זה מה שהייתי עושה. לא, אסור לעשות את זה במישהו. קודם כל הייתי מפוצץ להם את הפועל, זה מעצבן, זה מכעיס, זה מרמים אותך בפנים, ואתה צריך להגיד, זה הצגה. באחד הפעמים הבודדות שהייתי באנגליה, אני כמעט לא יצא לחוץ לארץ, כי אני מפחד לטוס. אז עמדתי בתור לאוטובוס שם, ודרכתי בטעות על איזה אנגלי שם, ובמקום שאני אגיד לו סליחה, הוא אומר לי, סורי, סורי, מה זה מצא חן בעיניי? כל הזמן דרכתי להם כדי לשמוע מהם את הבקשת סליחה. כן, זה הצגה. אז הוא אומר לי, סורי, סורי, אני דרכתי לו על הרגל, והוא מבקש ממני סליחה, אבל בתוך תוכו מה הוא אומר לעצמו? הוא היהודי הזה, הייתי יכול לחסל אותו. זה בערך המצב. ואתה אומר, איזה פראייר. ואני אומר, הוא פראייר, אז אם אתה אומר לי סליחה, בבקשה, אני אדרוך לך עוד פעם על הרגל. עכשיו אברהם בדילמה. אופציה אחת זה לנפץ את הבועה הזו ולומר להם, יאללה חבר'ה, מספיק עם הצגות, תקשורת בבקשה צאו החוצה, סגרו מסכים, אני רוצה לקנות. שבו כאן, יאללה בוא נדבר תכלס, יאללה, גמרנו את ההצגה. אופציה שנייה, לראות שמה... הוא יודע שהוא יכול להפסיק בדרכי נועם, הוא יכול להשיג את מה שהוא רוצה. אופציה שנייה זה להמשיך לשחק את המשחק שלהם. זו החוכמה, ולכן אני קורא לזה בזר ים תיכוני. מה הוא עושה? ויקום אברהם, וישתחו לעם הארץ לבני חטא. לא יאומן כי יסופר. הוא מבין שהם נותנים לו תשובה שלילית, ומה הוא עושה? אומר תודה רבה. משתחווה, תודה רבה. אני מתרגש. אתה יודע מה זה שאברהם אבינו משתחווה לבני חטא האלה? אתה יודע מה זה? לעם הארץ, לא לנכבדים. לעם הארץ. לא, אני חושבת שזה לא, עם הארץ פה זה לא כמו שאנחנו חושבים. זה לא אמורים, זה לעמים המצויים, לעמים המצויים. אבל מאיפה לקחו את הרעיון שעם הארץ זה ביטוי מטאפורי לפשוטי העם? מכאן. עם הארץ, יש עם הארץ, יש בני חטא. כלומר, כל החבורה הייתה שם, כולל החקלאים שלא יודעים קרוא וכתוב ולא יודעים בכלל איפה הקבר שלהם נמצא, ואברהם אבינו, אותו נשיא אלוקים, אתם יודעים מה זה וישתחו במקרא? כן. זה פישוט רגליים וידיים, זה לא כת קידה, זה ממש על הארץ, השתחו ככה, זה נקרא וישתחו. השתתח. ממש.
ויקום אברהם, זאת אומרת, מה הוא היה? הוא היה במצב של ישיבה, והוא משתחווה. מה הוא עושה? היה להם כושר. היה להם כושר, בטח שלהם כושר. והיו מוכנים. הוא היה בסך הכל אומר משהו. ואני חושבת שהוא גם באמת מודה להם, שהוא לא כועס עליהם. זה מזכיר לי את התפילה. אנחנו לא יודעים מה הוא מרגיש בפנים, אנחנו יודעים מה הוא עושה מבחוץ. הוא מבין שהוא צריך אין לו על מה להודות להם. יפה. הם נפנפו אותו בגדול. קיבלו אותו בצורה יפה, הוא מודה להם, אבל הוא, יש לו את האינטרסים שלו, שהוא עכשיו משתמש בהם, אבל הוא מודה להם. גליה, את יכולה להיות עורכת דין בינלאומית, להגן על זכויות האדם, אבל את גם קצת יהודיה, נכון? אז צריך להגן גם קצת על... אברהם אבינו ידע על מה מדובר. הוא הבין שהם לא רוצים לתת לו, זה מה שמנסה להסביר לכם. אחרת המשא ומתן הסתיים, נכון? אמרו לו בבחר קברים קברות מתן, היה צריך להגיד להם מה? תודה רבה, איפה הקבר? אבל זה לא נגמר, רק מתחיל הסיפור. אז מה זה אומר? שהמשא ומתן בעצם, יש פה שני מסלולים של משאים ומתנים. בדיוק כמו שמתרחש היום. יש off the record ויש on the record. זה המושגים שמשתמשים בהם היום. כלומר, יש משא ומתן שמתפרסם בתקשורת, ויש משא ומתן אמיתי. תסתכלו רק בתוכניות טלוויזיה, תראו מה שאני אומר לכם, זה אמיתי לחלוטין. נגיד שני נציגים של מפלגות, נגיד מרץ וליכוד. ברגע שמפעילים את המצלמה של הטלוויזיה, הם הורגים אחד את השני, ואוכלים אחד את השני, וקלים אחד את השני. דקה, שנייה, לפעמים הם לא מספיקים להגיד להם שסגרו את הזה, המצלמה ממשיכה לצלם. נו, איך היה? איך היינו? נחמד, אה? ככה זה בדיוק, רבותיי, אני עבדתי שם, אני יודע מה אני מדבר. גם בפוליטיקה ובטלוויזיה עבדתי. ככה בדיוק זה עובד. כאשר אדם נמצא מול מצלמות, הוא מתנהג אחרת. אחת הבעיות המרכזיות של חלק מה שקרוי ההפסדים שלנו ושל צה"ל בכל מיני מקומות זה שהכניסו מצלמות. היום הערבים נלחמים אותנו באמצעות המצלמות. מתגרים בחיילי צה"ל ומצלמים אותם כדי להראות לכל העולם, הרי תמונה אחת שווה 1,000 מילים. וזה מה שקורה כאן. יש תמונה תקשורתית אדירה, כל העולם מסתכל, והם נותנים לו תשובה חיובית, סופר תשובה חיובית, ואם הוא היה שובר את הכלים, לא טוב. הוא מתאפק, הוא יושב בשקט, הוא קם ומשתחווה להם. אבל הוא יש לו מטרה אחת, מה להשיג? אחוזת קבר. כל החוכמה היא כאן להמשיך במשא ומתן, למצוא את נקודת החולשה שלהם, והצוחק צוחק אחרון, והוא יצחק אחרון. ולכן התורה מספרת לנו, אם תבדקו ותקראו את כל החבר'ה היום ביהודה ושומרון, שפודים את האדמות, שקונים את האדמות בירושלים וכל מיני מקומות, רוב הסיפורים, 99% מהסיפורים עדיין חסויים, אבל ברור לכם איך זה עובד. יש קרנות שלמות של יהודים אמריקאים עם המון כסף. ואיך אתה קונה בית מערבי, שאתה יודע ש... אין לי אפשרות לסגור אותו כי הוא התקלקל לי. הטלפון. אני פשוט, המסך לא עובד, אז מה שאני אעשה, אני פשוט מפסיד לו את הבטריה. זהו, אין ברירה. ואתם יודעים איך שהם קונים, הרי אם הערבי יסכים לקנות באופן גלוי, הוא נשחט. מיליון טריקים ופטנטים, ולעבוד על החוליות החלשות שלו, והם רוצים למכור, כולם רוצים למכור, כי המחירים שנותנים להם, מי ייתן להם כאלה מחירים של איזה חורבה באיזה מקום, בירושלים העתיקה או באיזה מקום? זה הרעיון. אנחנו לומדים את זה מכאן. אותו מצב אנחנו נמצאים. ולכן ויעקב אברהם וישתחו למען בני חת. אבל וידבר איתם לאמור. עכשיו הוא כבר שולח את השליחים שלו. אבל הוא גבי רואה את העתיד, הוא רוצה את ההמשך, הוא רוצה להיקבר על יד אברהם. זה ברור. הוא רוצה את הילדים. הוא רוצה לקרב ליד אברהם, הוא אברהם. על יד שרה. הצרה זה... ויש לו אחוזה, הוא רוצה אחוזת קבר, הוא רוצה אחוזת קבר. בדיוק. וידבר איתם לאמור, שימו לב, אם יש את נפשכם, מי ישתמש במילים אם יש את נפשך? המקור ממנו. כן, ביאליק, כן? אם יש את נפשכם לקבור את מתים מלפניי, האם המשפט הזה נשמע לכם נורמלי וסביר? מה פירוש אם יש את נפשכם לקבור את מתים מלפניי? הרי הם אמרו לו, במבחר קברנו קבור את מתיך, אז מה זה אם? אם זה הטלת? ספק. איזה מין ספק אתה מטיל? זאת אומרת, חבר'ה, אני לא פראייר. אני מבין, אני קורא אנטר שורר, אני קורא בין השורות, בין השיט, אני יודע בדיוק למה אתם מתכוונים. אז תעזבו עכשיו, התקשורת הלכה, מצלמות קובו, בואו נתחיל לדבר תכלס. אם אתם באמת,
אם יש את נפשכם לקבור את מתים לפניי, שימו לב, מאיפה הוא מתחיל עכשיו? היה לו 3 טענות, זוכרים? גר ותושב, אחוזת קבר, וקברה מתים לפניי, פסוק ד', נכון? הם ענו לו רק לגבי בתכלס, באופן מעשי, אמרו לו, אחוזה לא תקבל, אתה נשיא, וקברה מתים לפניי, בבקשה, קח את הקבר. הוא אומר, אוקיי, אני רוצה להתחיל משם. אני רוצה להתחיל מהנקודה שבה אתם הסכמתם. הוא לא משכנע אותם, תראו את האומנות של המשא ומתן, להאחז במשהו שהצד השני הסכים, ולהעלות אותו מדרגה. הוא לא בא ואומר להם, חבר'ה, אתם לא בסדר, אני ביקשתי א' ואתם נתתם לי ג', ביקשתי א' ב' ג' נתתם לי ג'. הוא אומר, אתם הרי הסכמתם על מה? על ג'. אז בואו נתחיל משם. אם יש את נפשכם לקבור את מתים לפניי, אין בעיה, אני מוכן. שמעוני ופיגעו לי בעפרון בן צוחר, וייתן לי את מערת המכפלה אשר לו, אשר בקצה שדהו, בכסף מלא יתננה לי בתוככם לאחוזת קבר. מה הוא עושה? הוא חוזר אחורה בדרישות שלו. הוא אומר, אין בעיה, אתם פותרים לי את הבעיה של הקבורה. אמרתם בכל קבר? בבקשה. בבקשה, הנה. יצא לפעול? הנה, לכו, פיגעו לי, לכו תביאו את עפרון בן צוחר שהוא לא נמצא כאן הרגע, וייתן לי את מערת המכפלה אשר לו, שייכת לו, אשר בקצה שדהו, מקום מדויק, אזימות, טק, טק, לא רק שהוא מדויק, שלא ירמה אותי ויתן לי משהו אחר. אבל הוא מצטנע, כאילו בקצה, לא רוצה במרכז. לא, הוא לא מצטנע בכלל, לא מצטנע בכלל. איך הוא ידע שהוא מוכר? איך הוא ידע שהוא... הוא לוקח במערה. הוא כבר עשה סיבוב, אברהם אבינו מכיר את ארץ ישראל בחינם, הוא מסתובב הלוך וילך עבר ונסוע על האצבע. הוא מכיר את הארץ יותר טוב מהם. אשר בקצה שדהו בכסף מלא יתננה לי. שימו לב, עד עכשיו כל הזמן המקרא השתמש בביטוי תנו לי, תן לה, תן לי, אבל עכשיו הוא מעביר את התרגום מכסף מלא, מי יתננה לי בכסף מלא, דהיינו בערכו המלא. בהתחלה הוא אמר תנה, אם היה בהתחלה הוא אומר אני אתן לך כסף, אז הוא יפסיד במשא ומתן. נכון. הוא משאיר לעצמו את הרווח קודם. אבל שימו לב מה הוא עושה כאן, דבר מדהים. הרי הוא אמר בהתחלה מה? תנו לי, כן? תנו לי, מה משמעות? מתנה. בכסף, בלי כסף. הוא אומר להם, תראו איזה יופי איך שהוא מעלה להם את האגו. אם עפרון בן חיתי יסכים למכור לי את המערה הזו של בשדה המכפלה, מבחינתי, כאילו שאתם נתתם לי אחוזת קבר. בכסף מלא, יתננה לי. זה גם המקור, לאחר מכן של חז"ל, שאין נתינה אלא בכסף. אבל הרגע אני לא מתייחס לצד המשפטי של העניין. הרגע רק תבינו את הרעיון. הרי הוא כל הזמן ביקש שאני רוצה לקבל, יתננה לי. בסוף הוא אומר, הוא היה צריך להגיד בכסף מלא, מה? ימכרנה לי. מה זה יתננה לי? אז מה המשמעות בכסף מלא יתננה לי? זאת אומרת, הוא יקבל את הכסף שהוא רוצה, אבל אני מבחינת הדרישה שלי, כאילו שאתם נתתם לי את מה שרציתי. אתם תצאו מפה גדולים, אם תשכנעו אותו. זה מה שאמרתי קודם, שהוא נאחז בנקודת ההסכמה, וממנה הוא מתחיל להרים אותם אליו, להביא אותם לדרישות שלו. בכסף מלא יתננה לי בתוככם. כלומר, אל תחשבו שאם אני קונה מעפרון החיתי את המערה הזו, מערת המכפלה, אז אני מתנתק מכם, אני הופך להיות חלק חריג. לא, אני נשאר בתוככם. אבל מה אני רוצה ממנה לעשות? אחוזת קבר. כן. זאת אומרת, אני לא ויתרתי על דרישתי השנייה. הראשונה הייתה גר ותושב, זה רק הצידוק המשפטי. אבל הדרישות היו, אני רוצה קבר בתוך אחוזה. והנה מצאתי פטנט, אומר להם אברהם אבינו. לאור כל מה שאמרתם, שזה נשמע מאוד יפה, רצונכם הגלוי, שכל התקשורת מצטטת אתכם בכל מקום, בבקשה, תמצאו לי את עפרון בן צוחר, אני אענה איתו משא ומתן, תן לו כסף. אני מבחינתי, כאילו נתתם לי אחוזת קבר מבחינתכם, אם הוא יגיד לי כן. מדהים איך הוא תופס את נקודת החולשה שלהם. עכשיו מופיע המושג מערת המכפלה. כן. עכשיו. נכון. ועפרון יושב בתוך בני חטא.
מה מוסיף לי המשפט הזה? כלומר, כל מה שהוא אומר להם, בעצם שומע עפרון. האם אברהם ידע או לא ידע שהוא יושב שם? הוא ידע. לא ידע. ידע. הוא ידע, יכול להיות שגם תאם איתו קודם. תאם איתו, אני לא יודע. למה לא? אז מה? אם הוא יושב למה זה בתוך חשוב? בני חטא, אז הוא בן המקום גם כן. למה זה חשוב לומר שההסכמה שהייתה בין אברהם לבין עפרון היא הסכמה שהיו עדים לה כולם, והסכמה ציבורית. שימו לב, יש איזו טכניקת לחימה סינית שבה, אני לא יודע איך קוראים לה, שתוקף אותך, אתה משתמש באנרגיה שלו כדי להחזיר חזרה את ה... זה הרעיון של הג'ודו. ג'ודו. משהו, יש איזה זה מלמדים בג'ודו, תנצל את האנרגיה שלו. תנצל את האנרגיה של היריב. לנצל את המומנט. שימו לב, מה הבעיה עכשיו של אברהם אבינו? הבעיה של אברהם אבינו, שאם הוא מגיע להסכמה עם עפרון החיתי, הסכמה פרטית, מחר מה יעשו לעפרון? ישחטו אותו. אז מה הוא אומר? עכשיו הוא יודע שעפרון שם, הוא יושב שם. הוא לא יודע, הוא מכיר אותו, בדיוק, הוא יודע, אם הוא מכיר את השדה שלו לפרטי פרטים, אחד נמצא, ודאי שהוא מכיר את עפרון. אבל הוא מבקש להגיע להסכמה שכולם יושבים. בוא נראה עכשיו מי מדבר, בוא נראה עכשיו מי אומר לא. עפרון, מישהו יבוא עליו בטענות, למה מכרת לאברהם, מה הוא יגיד? כולכם ישבתם ושמעתם, אף אחד מכם לא פתח את הפה. ויען, ועפרון יושב בתוך בני חטא, ויען עפרון החיתית אברהם באוזני בני חטא. למי הוא מדבר? הוא מדבר אל אברהם, אבל למי הוא התכוון? לבני חטא. לכל באי שער עיר לו לאמור. זאת אומרת, הוא מנצל, הוא הרים לו, אולי אפילו מה שאתה אמרת, אולי אפילו תכנן את זה איתו, משהו כזה. הוא הרים לו להנחתה. הוא כאילו אומר לעפרון, גם אם נגיע להבנה פרטית בארבע עיניים יותר מאוחר, אני נותן לך הרגע את ההזדמנות לקבל גיבוי ציבורי משפטי למחירה. לכן, כל מה שאתה מציע לי, תגיד את זה בקול, שכולם ישמעו, שכולם יראו, ואז נראה, אם מישהו יסרב, נראה מה עושים. אבל אם יש שקט, ולא סתם, הוא יושב בשער העיר. אגב, מה זה שער העיר? הכיכר, הכי... שער העיר במקרא, זה מקומו של המשפט. השופט של המשפט. כל בני... זאת אומרת, זה גם יסוד משפטי. סתם אסוציאציה. כן. שנעמי, אחרי זה תביא את רות לשער העיר, קבל עם ועדה. בדיוק, שכולם... כן, כן. אבל גם שם הגואל יהיה שם. יכול להיות שהם התנגדו לו, זה שטח שלו. בני חטא. הם לא רוצים למכור ליהודים. זה שלו. אז מה? נו, למה הערבים שעכשיו... ודאי, ערבים שלא רוצה למכור, לקבל דירה ששווה $50,000, נותנים לו $1,000,000. הוא רוצה מת לעשות זה ולברוח. אבל לא יעשה את זה, לפחד שישחטו אותו. אותו דבר. אז עפרון מתרומם, והוא אומר את כל מה שהוא מסתכל על אברהם, אבל... מסתכל על כולם, בטוח שכולם שומעים, והוא פוצח בנאום. לא אדוני, שמעני, השדה נתתי לך, והמערה אשר בו לך נתתיה, לעיני בני עמי נתתיה לך, קבור מתיך. תן לו את הרשות. מה זה? מה הוא נותן לו? הכל. אז למה לא אדוני? גם הוא מתחיל כמו אמריקאי. מה זה לא אדוני? כן אדוני, מה זה לא אדוני? זה בדיוק הרעיון. מה זה לא אדוני? לא על מה שהוא אמר שהוא... על מה לא? את מה הוא שולל? לא על כסף, הוא מוכן לתת בלי כסף. הלוואי, אבל הוא לא רוצה, הוא רוצה כסף. הוא עושה את ההצגה. הוא עושה את ההצגה, והוא שולל פה משהו. אתה תקבל ממני רק את מה? מערת המכפלה. רק את הקבורה, לא את השדה מסביב, לא את האחוזה. שימו לב, לא אדוני. לא אדוני, פרשו של דבר, אתה לא תקבל כל מה שאתה רוצה. השדה נתתי לך, המערה אשר בו לך נתתי לך, לעיני בני עמי נתתי לך, קבור מתיך. זאת אומרת מה? הנה, כל בני עמי שומעים מה שאני אומר. וישתחו אברהם לפני עם הארץ. עוד פעם. הפעם זה באמת עם הארץ, שזה מי? עפרון החיתי. עפרון החיתי. שוב, תודה רבה. אבל הפעם הוא כבר הגיע, במשא ומתן כבר הגענו, עלינו מדרגה. ויען עפרון את אברהם לאמור לו. קפצת, וידבר. ידבר. וידבר אל עפרון
באוזני עם הארץ לאמור. גם אברהם תופס את הפטנט, גם הוא מדבר למי? באוזניים של כולם. אך אם אתה לא שמעני, נתתי כסף השדה, קח ממני וגברה את ביתי לפני. אני לא רוצה מתנות כמו שאתה מציע לי, אני רוצה מה? לשלם לך. כסף השדה, קח ממני. דהיינו, מה אני רוצה? את חלקת השדה, לא את הקבורה. הוא רוצה לתת לו את הקבורה, הוא אומר לו, לא, את כסף, אני מוכן לשלם לך לשדה, מסביב. קח ממני וקברה, למה? כדי לפתור את הבעיה של הקבורה. שימו לב למשחק, המשחק הזה בין כולם, כולם עובדים פה על כולם, כן, אבל אברהם אבינו הוא לא פראייר, מבין לאן הדברים הולכים. אוקיי, ויען עפרון את אברהם לאמור לו, עכשיו אנחנו עוברים איפה ויען באוזני מי? אין כבר אוזני בני חת, אין כבר בעיני עם הארץ, כבר המשא ומתן הציבורי הסתיים, יצאו החוצה ועכשיו הוא שולח לו שליח, שושו, שקט, רק אני ואתה. ויען עפרון את אברהם לאמור לו, רק לאוזניך. אדוני שמעני, ארץ 400 שקל כסף ולי ולך מים ואת מתך קבור. יאללה, תן לי 400 שקל כסף, ככה הכל. יש חוקרים שמנסים להבין מה זה הסכום הזה, 400 שקל כסף. זה סכום אדיר באותם ימים. שקלי כסף שממש הם עשויים. כמו לחם. סכום אדיר, ממש במחירים של היום הם הגיעו למיליונים. זה כלום, מה זה בנבחרת? חסר לך כסף, יאללה, בוא נסגור עניין. למה? כי את הגיבוי הציבורי כבר קיבלנו. וישמע אברהם אל עפרון, וישקול אברהם לעפרון, לא יתווכח איתו, לא יתמקח, לא הוריד לו שום דבר. וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בני חת, 400 שקל כסף עובר לסוחר. לא סתם 400 שקל כסף, אלא עובר לסוחר, דהיינו כסף שכיר, שאפשר לקנות איתו בכל מקום בעולם. מזומן. דולר. מזומן. מזומן. אתה יכול לעשות את זה מה שאתה רוצה, לא סתם. ככה הוא דפק את עפרון. עפרון אמר, וואי, למה לא אמרתי 500? שימו לב לפסוק המסיים. ויקום שדה עפרון אשר במכפלה, אשר לפני ממרא, השדה והמערה אשר בו, וכל העץ אשר בשדה, אשר בכל גבולו סביב, לאברהם למקנה, לעיני בני חת בכל באי שער עירו. מה זה ויקום? ויקום פירושו של דבר? ממש של דבר. זה מונח משפטי. כי מה? יקום הדבר ויהיה. נכון, יקום הדבר ויהיה. פירושו של דבר לא רק הגבורה, לא רק השדה, לא רק האחוזה. הוא נתן לו את השם של המוכר במסמך המשפטי, את הגבולות שלו, את האחריות, את האם כולל עצים או לא כולל, הכל מכל כל, אין, הוא לא יכול לברוח מילימטר. החוזה היה מאוד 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 מוקפד. טאבו מוחלט ויקום. זאת אומרת, זה עכשיו, זה כמעט מלשון משפטית, זה עכשיו זה שלו. השדה והמערה אשר בו לאברהם, סליחה, ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו ורץ שדה המכפלה של בני מראה וחברון. זאת אומרת, מה זה אחרי כן? רק אחרי שהוא גמר את ה... הוא קבר אותה במערת קבורה שלו, רק אחרי שהמסמך המשפטי הסתיים, וזה חלקת האדמה שייכת לו, רק אז הוא ביצע את הקבורה. ויקום השדה והמערה אשר בו לאברהם אחוזת קבר מאת בני חת. כלומר, עוד פעם ויקום, פעם שנייה, זה כבר ויקום כלפי העתיד. חז"ל אומרים שיש 3 מקומות שהגויים לא יכולים להתווכח איתנו אם זה שלנו או לא שלנו. על 2 מהם הם מתווכחים, אבל על 1 מהם, על מערת המכפלה, גם כן מתווכחים בעצם. מי שמכיר את הסיפור של הרב גורן ומשה דיין, שנתנו לנו הרי לעלות במערת המכפלה רק 7 מדרגות, עד מלחמת 6 הימים, וחשבו להמשיך בזה. והרב גורן הלך, כמעט הרב משה דיין אמר לו, אדוני, זה לא יקום ולא יהיה, ואנחנו נכנסים, ולולא התערבות שלו, אם הוא היה עושה אותו דבר בהר הבית, גם שם היה מצב היה שונה. ולולא התערבות שלו, באמת לא היינו נכנסים במערת המכפלה, כי הרבים ביקשו לשמר את המצב שהיה אז. אבל עקרונית, האחיזה שלנו היום במערת המכפלה היא תוצאה של ויקום הזה, של המסמך המשפטי הראשון בהיסטוריה שמנחיל לנו, או נותן לנו איזה חבל ארץ מסוים, אמנם לצורכי קבורה, אבל עם כל מה שמסביב. וכאן מקום לשאלה שהתחלתי בה בתחילת השיעור, פרבוס, בשביל כל הסיפור הזה.
כדי שהם לא בעתיד יגיד לו, אתה עכשיו עוף לי מהקרקע ועוף לי מהעיניים. אם איתך, אם אשתך, לקחת, נתתי לך רק לקבור, עכשיו נגמר, אתה חמוץ. אם זו המטרה, התורה הייתה יכולה להסתפק בפסוק אחד או שניים ולומר, ויקנה אברהם העברי מאת עפרון החיתי את כל השדה ואת כל הדברים, מסמך משפטי, מספיק פסוק אחד. למה אני צריך את כל המשא ומתן הזה, הארוך הזה? חבר'ה, זה 20 פסוקים, ותראו כמה זמן, השיעור הזה נותן בדרך כלל 6 שעות, אני קיצרתי אותו ככה. למה? בשביל מה צריך כל כך הרבה? ויש דברים כל כך חשובים שהתורה לא מספק לנו כלום. היא לא אומרת לנו משהו, רגע, איזה פייפ אברהם אבינו ישן. היא לא אומרת לנו איזה פייפ הוא ישן. שלא יהיו דברים סתומים של לחזק את זה. גם הדברים סתומים. אם התורה הייתה אומרת לי שאברהם אבינו, פסוק אחד, ניהל משא ומתן קשוח איתם, וקנה. זה בהמשך להיות גוי גדול, זה מאפשר לו להיות גוי גדול. אתם חוזרים על אותה תשובה, ואני חוזר על אותה שאלה. פתחון הפה מסתיים רק בפסוק האחרון. ויקום שדה בי"ז, ויקום שדה עפרון אשר במכפלה, זה הפסוק שאומר לי שהאחיזה שלנו היא אחיזה משפטית טהורה כדת וכדין, שגרוש חלקה, מנהל, טאבו, הכל סגור. זהו, אבל מספיק פסוק י"ז. לא, בשביל מה אני צריך את כל הפסוקים? ויענו, וישתחו, ויאמר, מה אני צריך את כל זה, כל הסיפור? היפה הזה, לכשלעצמו הוא סיפור נחמד, מקסים. א', זה מראה את כוחו של אברהם במשא ומתן עם עמי הארץ. אוקיי. ב', זאת התרמה להיותו עם וגוי גדול. איפה שנמצאת האחוזה שלך, והמתים שלך, ואיפה שאתה מתנחל, ואיפה שאתה משתקע, שם אתה... המסקנה הזו נפלאה ונהדרת, אבל היא יכולה להיגזר רק בפסוק י"ז. היא לא נגזרת מכל הפסוקים הללו. הבזר, כלומר, המחירה, זה מתחיל מתנו לי בחינם, ומסתיים, אתה רוצה בחינם, אבל אתה תשלם... כמה עולה החינם הזה? החינם הזה עולה ביוקר. תראו רבותיי, אני מחזיר אתכם חזרה לתחילת השיעור, ותזכרו גם בפרשיות הקודמות. אברהם אבינו זוכה להתגלות אלוקית, הבטחה, ברית בין הבתרים, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לך ולזרעך אתן את הארץ הזאת. אם מישהו מאיתנו צריך לקנות, היה זוכה להתגלות כזאת, שהקדוש ברוך הוא בא ואומר לו, שמע חביבי, הארץ הזו היא שלך, ואתה בוודאות יודע שהקדוש ברוך הוא אמר לך זאת. מבחינתך מה? יש לך זכות על הארץ הזאת. מה הייתי עושה? קוברת מיטה. לא, יושב בשקט, נכון? עד שמה? הרי לא מבטיח לי. עד שיהיה זרעך. עד שאני אקבל את זה, עד שמישהו ידפוק אליי בדלת ויגיד לי, כך, הנה המסמך משפטי, זה שלך. הנה המפתחות. אברהם אבינו לא מבין זאת כך. זה המאבק שהיה קיים בהקמת המדינה בין הגישה הציונית לבין הגישה הקרויה החרדית. גם כשהקדוש ברוך הוא אומר לך שזה שלך, גם אז צריך לקנות מפעל הפיס. גם אז, מה הפירוש שלך? לא שאתה צריך, לא שמדובר על ניסים ונפלאות, שפתאום בית המקדש השלישי ירד משמיים. לא חביבי, שכח מזה. תילחם על זה. תילחם, תעשה מאמצים במסגרת חוקי הטבע, במסגרת חוקי הפוליטיקה. תשלם כסף, תנהל משא ומתן מתיש, תהיה דיפלומט. זה נקרא לזרעך אתן את הארץ. זה הרצל הבין. רב שמשון רפאל הירש לא הבין זאת. הגישה החרדית הקיצונית לא הבינה זאת, האורתודוקסיה. היא אמרה, לא, הבית השלישי ייבנה באופן פלאי, אנחנו לא צריכים לעשות שום דבר. לכאורה, הפסוקים הללו סותרים על פניהם בגדול. הנה, גם אברהם אבינו, מה? ההבטחה שהובטחה לאברהם אבינו פחות חזקה מההבטחה שהובטח לנו שנחזור מהגלות של בית שלישי. זו ההבטחה הכי מפורשת שיכולה להיות, הכי גלויה, הכי ברורה. לכאורה אברהם אבינו היה צריך לשבת בשקט ולהגיד, מה זאת אומרת? אני לא יכול לקבור את מתי? כששבוע לפני זה רק אלוהים אומר לי שכל הארץ שייכת לי. אברהם אבינו לא תופס את זה כך. הוא מבין שזה הברית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא היא באשר למטרה, לא באשר לדרך. המטרה היא שהכל יהיה שלך ולזרעך, אבל הדרך, אתה צריך להתאמץ חביבי. אתה צריך לעבוד, ויהיו לך קשיים, וזה לא ינתן לך על מגע של כסף בשום פנים ואופן. אתה צריך לעבוד מאוד מאוד קשה, ואתה צריך לנהל משא ומתן בבזר ים תיכוני, ולהתבזות, ולהבין את הטריקים הנבזיים שלהם, אבל בחוכמה, כי אתה צריך להגיע לאיזו מסקנה. וכולו, מה קיבלת? אחוזה, מערכת המכפלה. זהו, עדיין שום דבר לא שלך.
שום דבר. הרי אחרי זה, אנחנו מכירים את הסיפורים של יצחק, כן, עם הבארו, שהפלישתים, הוא לא כבש את הארץ עדיין. תקשיבו, מה שהתורה אומרת לי, או לנו, סליחה. בזה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, הבטיח לו, לך ולזרעך אתן את הארץ הזאת, איך העניין של לך הוגשם? לזרעך אני מבין, אוקיי, אנחנו זרעך, קיבלנו את הארץ יותר מאוחר, בסדר, את זה אני מבין. אבל איך לך, איך זה הארץ שלך? בזה שאתה קנית חלקת קרקע קטנה, קטנטונת, אבל היא שלך. זה הכוונה שהקדוש ברוך הוא נתן לך. לא עד דמשק, כלום, חתיכה קטנה, אבל זה שלך. זה הכוונה. אין פירוש אחר. לאחר מכן זה ילך ויגדל, כי יש גם, במקביל להבטחה הזו, יש גם הבטחה של לגוי גדול. השמחה, זאת אומרת, ברגע שאתה תהיה עם, אז העם יכבוש את מה שנקרא את עמי כנען. אבל ההתחלה מתחילה בצעד קטן, כל מסע בין 1,000 מילים מתחיל בצעד קטן. הצעד הקטן הזה, של קניית מערה, אפילו בנסיבות כאלה מטורפות, של מה? של קבורה לאשתך האהובה, זה הכוונה במילים לך. זה לקח אדיר שהציונות למדה. ולכן, משחר הציונות, אנחנו כל הזמן פועלים בשני מסלולים לנסות להשיג את הארץ הזאת. המסלול הגלוי, המשפטי, והמסלול הסמוי. גם מדברים עם הסולטן, גם הרצל נוסע עם הסולטן הטורקי, וגם לפני יומיים שלושה היה הצהרת בלפור. כלומר, מה זה הצהרת בלפור? זה הצהרה משפטית, שבה אומות העולם מסכימים שאנחנו, חבל הארץ זה שייך לנו משהו כזה, כן? אבל זו הצהרה משפטית ביסודה. האם זה מספיק? האם הערבים שמקבל את הצהרת בלפור אומר, אוקיי, איך אומרים, נכבדי או משהו כזה. בוא, קח את הארץ שלי. למה? כי בלפור אמר. מה הקשר? אז בלפור אמר, so what? זאת אומרת, אנחנו מבחינתנו פועלים בשני מסלולים. המסלול האלוקי, על ידי זה שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו בהחלטות המשפטיות, בנסיבות, מלחמת העולם הראשונה, להיות בצד הנכון של המלחמה, שהאנגלים פתאום כותבים לנו את הצהרת בלפור, שפתאום הטורקים כבר לא שולטים בארץ, וכו' וכו'. זה בצד האלוקי. זה לא מספיק. זה לא מספיק. אתה צריך גם לתרום את הצד שלך. וברוך השם, עשינו זאת ועושים זאת. ולכן אין לנו מה לפחד, אין לנו מה להירתע. אני לא נכנס לרגע על פוליטיקה. אין לנו מה לפחד, מה להירתע מהסיטואציה שבה אנחנו נמצאים היום. כי הסיטואציה שבה אברהם אבינו הייתה הרבה יותר קשה. הרבה יותר קשה, והוא לא בא בטענות כלפי הקדוש ברוך הוא, הוא בא בטענות שהקדוש ברוך הוא רצה להשמיד את סדום, אולי יש פה 30-40 צדיקים, על אחרים הוא ידע לדבר מצוין, אבל בשאלה הזו הוא לא בא בשום טענה. ההפך, וישתחו, זאת אומרת, הוא מבין שבמילים הללו, או ברכישה הזו הקטנה של מערת המכפלה, הוגשמה ההבטחה האלוקית. וזה לקח אדיר עבורנו, גם בצורת ניהול המשא ומתן, גם באורך רוח שלנו, בסבלנות שלנו, כי זה לא דבר שקורה מעכשיו לעכשיו, זה דבר שמתרחש במסגרת חוקי ההיסטוריה, במסגרת חוקי הטבע. לאט לאט צריך להסתכל על המטרה הסופית, לא להיבהל, לא לעצור את המסע באמצע. מילה. שנייה, מילה.